המערכת הזו נבנתה כמערכת שלמה שיודעת לקבל פנייה, לנתח אותה, לשייך אליה טכנאי מסוים, לזמן אותו לקריאה וגם להודיע חזרה אחורה ללקוחות. החלק שאנחנו רואים פה על המסך הוא חלק מתוך כל המערכת. אני אסביר קצת איפה הוא נכנס וקצת את תרשים הזרימה ואיך זה קורה. מה שאתם רואים פה בעצם, כך נראית אוטומציה, וכך נראה החלק האחורי של המערכת, ולא מה שאנחנו רגילים לראות בדרך כלל, הטבלאות או המידע או כל המסכים היפים. זה ממש המנוע והצורה שהאוטומציה עובדת בחלק האחורי. מה שקורה פה בעצם, אנחנו מתחילים את התהליך שלנו בקבלת פנייה חדשה. זאת אומרת, לפני האוטומציה הזו יש הרבה אוטומציות אחרות, שיודעות לקבל פנייה מפייסבוק, יודעות לקבל פנייה מוואטסאפ, ויודעות לקבל פנייה במייל, ויודעות לקבל פנייה אפילו מטופס מיוחד שהכנו, ואחרי שהן מקבלות את הפנייה הזאת, הם מסדרים אותה באיזשהו פורמט קבוע, ושולחים אותה לפה לקבלת פנייה חדשה. ברגע שנכנסת פנייה חדשה, המערכת מריצה את המודול הזה. כל אחד מהמודולים האלו יש מאחוריו שורה שלמה של פעולות. מה שהמודול הזה עושה, הוא מחפש את האזור בארץ בתוך הקריאה. המודול הבא מחלץ את מספר הטלפון מהקריאה, והמודול השלישי, שזה המודול המעניין ביותר, הוא מקבל את כל המלל שהיה בפנייה, הוא שולח את זה לצ'אט GPT, אני מניח שכולם שמעו על זה, ושם הוא מנסה להבין מה מהות הקריאה, האם מדובר בתריס תקוע, האם מדובר בדלת שלא נסגרת, במנעול שבור או לא משנה מה. מהרגע שהצלחנו לסווג את זה, אנחנו עוברים לפעולה הבאה. בפעם הראשונה אנחנו יוצרים הזמנת רכש לחיוב, זאת אומרת אנחנו לוקחים את אותה חברה ששלחה לנו את הפנייה, אנחנו מחלצים את הפרטים שלה, ובתוך מערכת הנהלת החשבונות שלנו, במקרה הזה iCount, אנחנו ממש פותחים קריאת שירות, ואנחנו רושמים מה החיוב על הקריאה הזו. בחלק הבא אנחנו עוברים למערכת חיפוש הטכנאים, בעצם כל הנתונים שחילצנו מהחלק הזה, נכנסים לתוך מערכת חיפוש הטכנאים, המערכת בודקת איזה טכנאי יש לנו פנוי, היא בודקת האם הוא מוסמך לטפל בסוג הקריאה או לא, ובהנחה וכן והיא מצאה את הטכנאי, היא שולחת את פרטי הקריאה לטכנאי, שולחת את זה כהודעת וואטסאפ. הטכנאי יכול להגיב על ההודעה, מהרגע שהוא אישר בהודעה שהוא קיבל את הקריאה, אנחנו מקבלים את אישור הקריאה. מאחרי שהחלק הזה קרה, קוראים עוד פעם שני דברים קטנים. בפעם הראשונה, אנחנו יוצרים הזמנת עבודה עבור הטכנאי. זאת אומרת, אנחנו רושמים את הקריאה, אנחנו רושמים לאן שלחנו אותו, כדי שנהיה מסוגלים לשלם לו בסוף החודש. ובחלק הזה מה שאנחנו עושים, אנחנו שולחים את כל הפרטים של הטכנאי, שציוותנו ישירות חזרה למי שפתח את הקריאה מלכתחילה, כדי שהוא ידע שאנחנו מגיעים ושאפשר לעבוד. אם נעבור רגע לחלק הקדמי של המערכת, נוכל לראות גם איך הקריאות האלה נראות בסוף התהליך. אנחנו יכולים לראות בעצם שכל קריאה פה היא שורה שלמה, ואם אני אקח קריאה לדוגמה, אנחנו יכולים לראות שחילצנו את שם החברה שזה הסופר פארם, יש לנו את תאריך הקריאה, זיהינו את אדם שפתח את הקריאה, זאת אומרת חילצנו את השם, את העיר ואת מספר הטלפון. בחלק הזה יש לנו כבר את הסיכום שה-AI יצר לנו, זה אומר שכל המלל שנשלח, וזה לא משנה באיזה אורך, הוא מתמצת אותו ונותן לנו בשורה אחת את מהות הקריאה. יש לנו את הטכנאי שהמערכת ציוותה ואישר. יש לנו את מספר ההזמנה, זה בעצם המספר שפתחנו עבור החברה, זה מספר הזמנת הרכש כדי שנוכל לחייב אותה. יש לנו את מספר ההזמנה לטכנאי, שזה בעצם הסכום שאנחנו נצטרך לשלם לו בסוף החודש. יש לנו את מספר ההזמנה לטכנאי, שעל פי זה נוכל להוציא דוח בסוף החודש ונראה על איזה קריאות אנחנו צריכים לשלם לו. יש לנו את סכום החיוב לקריאה, סכומים יוצאים באופן אוטומטי, יש איזושהי פונקציה שמחשבת גם את המרחק וגם את סוג הקריאה. ובחלק האחרון יש לנו אפילו את סטטוס התשלום, כדי שנוכל בסוף החודש לעשות דוחות ולראות בעצם איזה קריאה שולמה ואיזה לא. זהו, זה פחות או יותר מתאר את כל התהליך, קצת מהחלק האחורי, קצת מהחלק הקדמי. כמובן שהאוטומציה הזאת והמערכת כולה היא הרבה יותר מורכבת, אבל זה נותן קצת טעימה בנוגע לאיך זה יכול וצריך להיראות.